בלי כיף של רמה שיהיה בפיסטיבוס, צריכה לקבוצת ברלוגה, אוקיי, יש פה את החולצות ברלוגה, זה העובדה החדשה, זה הטרנד החדש של הצפון, חולצות ברלוגה, כן, ברלוגה. אנחנו עדיין מחפשים, יש לנו רשימה, ואנחנו נשמח עוד מי שרוצה להתנדב ולעזור ביום של הפיסטיבוס, בארגון של הדברים, אולי קצת להזיז דברים מפה לשם, לארגן את המחנה וכדומה, מי שמעוניין להתנדב. שיבוא אליי, אני ארשום אותו, תנו לי פרטים, שם, מספר טלפון ומייל, אני ארשום את זה, יש לי גם בפייסבוק, יש לנו מישהי שאחראית על זה, כרגע פשוט לא פה, אז אני מחליף אותה, אז מי שרוצה להתנדב, מוזמן בחום. זה לגבי הפיסטיק איתה, אני לא הולך לכתוב עכשיו את כל הפרטים. מה? תאריך זה 10 ל-11 במאי, זה היומיים שהולך להיות. הולך להיות ממש משמח, מעצינים הרבה הרבה דברים. יש עוד דברים שאנחנו לא סיפרנו, יש דברים שאתם תראו בפרסומים שאנחנו נתחיל לפרסם את זה בעוד שבועיים, אז תראו את זה משם. עדכון קטן לגבי המצוקים בצפון, כל מי שעוד כבר היה במערת קשת יודע מה הולך שם, מי שעדיין לא היה, שיתבייש לו, יהיה ושייסע ויתאפס שם ויראה את המקום המדהים הזה, יש שם טיפוס, אין דברים כאלה בארץ. אז תודה רבה לסלאבה, למקס, שפה... עכשיו גם השר מתחיל לבלט של דברים קלים, אז גם מי שמפחד לבלטש. שבוע של הפס יהיו גם דברים קלים בקרוב. יש לו את המצוק החדש בנשר, שלאט לאט נפתח, וכרגע יש רק 5 מסלולים, אבל אני מקווה שיפתחו עוד בשבועות הקרובים. אולי אפילו השבוע יפתח עוד מסלול, שזה ממש 5 דקות נסיעה מכל מי שגר בחיפה. אוקיי, אז זה יהיה ממש ממש נחמד. כל הכסף, כל הבולטים שיש לנו, בוא נגיד, לא הכל, אבל חלק מאוד מאוד גדול מהבולטים שנמצאים כרגע בקשת ובנשר ובעוד כל מיני מקומות, הם בולטים שבאו מתרומות שקיבלנו לברלוגה. המון המון אנשים תרמו המון כסף, אנחנו קנינו מאות של בולטים, עכשיו עשינו הזמנה של 500 אוזניים עוד, עוגנים, אני כבר לא יודע כמה, אני חושב, קנינו 300, קנינו בערך 600 עוגנים בערך, משהו כזה. וכל מסלול זה, אלא אם כן זה בקשת שאז הרבה מעבר לממוצע, ומסלול זה ממוצע פלוס מינוס 10 וולטים, פלוס תחנה, בקשת זה קצת יותר, נגיד איקרוס או מסלולים כאלה זה יכול להיות 15, יכול להיות 18, ויש המון המון מסלולים, אתם יכולים לעשות את החשבון, לראות שיש מאוד וולטים שמשפחו לשם, ויש מצוקים חדשים. יש לנו כל הגרסאות, 12 וולטים, 6 וולטים. אוקיי, אז יש לנו כל הסגנונות של הדילות. מה עוד? אז כל מי שעדיין, מי שרוצה לתרום לברלוגה, בלי קשר לכל הדברים מסביב, מי שרוצה לתרום למאמצי הבינות ולכל מה שקורה, יכול לעשות את זה או ישירות אליי או לאופר, או תביאו את זה איפה שאתם רואים אותנו, או שתרשמו לנו בפייסבוק ואנחנו נארגן לכם פגישה או משהו. כל מי שמעוניין יכול, אף אחד לא חייב. אוקיי, לגבי הפסטיבל, שוב, אני רוצה להזכיר, כל מי שנמצא כאן, אני רוצה לראות אותו שם. זה הולך להיות משהו מטורף, פשוט לא רוצה לגלות עכשיו את כל הקלפים, או לתת דברים ממש מטובים שם. הדבר הזה, כל הכנסות שיש לנו מהמקימה של הציוד, זה הכל הולך לתרומה, לא הולך אפילו... אפילו לא תרומה לברלוגה, אלא תרומה ל... איפה ליאור? למרכז מנפי נפש, נכון? זה הברלוגה בעצם. לא, לילדים חברים. אנחנו התעצמים של המרכז מנפי נפש. פה אין ילדים כמה. כמה דברים אחרונים. בעיקרון, יש לנו איזושהי תקופה של הברלוגה שאנחנו צוברים גם מתרומות אישיות שלנו, גם מכמה דברים שאנחנו בדרך כלל עושים ערך לזה, בסוף הערב אנשים שמים 6 שקלים, 10 שקלים, יש פה קטנה קטנה, מי שרוצה, אף אחד לא חייב, מי שרוצה, נשים 5 שקלים, 10 שקלים, אם את בכסף הזה אנחנו נכנסים את הבירות, את האוכל וכדומה, ואם נשאר אז אנחנו משאירים את זה לערב הבא, אם לא נשאר אז אנחנו משאירים מהקופה שלנו, אז כאילו תרגישו חופשי, אף חשוב, אף אחד לא חייב, מי שרוצה, מוזמן לשים שם. זהו, בעיקרון, אני חושב שזה לא תקנו. אמר? דבר חשוב, לאט לאט אנחנו באולי השבוע אפילו הקבוצה של, יש את הקבוצה של הברלוגה בפייסבוק, אני מקווה שכולם חברים בה, אז לאט לאט אנחנו הגענו למסקנה שאולי כדאי לעשות את הקבוצה הזאת לדף, יש אופציה בפייסבוק לעשות דף, כמו נגיד עמוד של, כמו יש את הקושי. אפשר לעשות איזה לייק. אפשר לעשות איזה לייק, בדיוק. עכשיו היתרון של זה, זה מאוד נוח מבחינת ניהול, אתה מקבל כל מיני סטטיסטיקות, מי נכנס וכדומה.
זה גם הרבה יותר נוח מבחינת פרסומים, עדיין תוכלו לכתוב שם דברים וכדומה. אז זה יקרה, אני מקווה, בשבועיים הקרובים, ברגע שיהיה לו מספיק תכנים להכניס לשם, ואז אני מקווה לראות את כל מה שבקבוצה עובר לדף לאט לאט. וזהו, אני חושב, יש... כן, אני עכשיו אומר זהו, ואני... אחרון חביב. בקשר לפסטיפוס, אנחנו מחפשים סלוגן לפסטיפוס שיופיע על הפוסטרים, שיופיע אולי על החוצות, אז... אמרתם שם גם שחסר לכם, או שיהיה... זה לא מה שם, יש את השם, יש את השם כבר יש בעיקרון. השם תהיה כשירי פסטיפוס, אבל אנחנו מחפשים את המשפט מחץ שאיתו נרוץ ונפרסם את האירוע, שזה גם... רמת לרשות או לא רמת? זה העבודה שלנו. פחות כבד לרשות, הוא יותר כבד. אני אומר, נשיא את עשי משפט לחץ, בוא נמלא את הרשות. אני אחשוב על זה, אבל... יאללה, אין בעיה. אז תרשמו על איזה טוב, כי יכול להיות שגם... תרשמו בקבוצה, כתבנו את זה, אז כל רעיון שעולה לכם, וזה גם ככה סיעוד כוחות. אולי גם אחד מהם יתפוס לדרוגה, יהיה גם כאילו ברוגה, אבל אולי זה... כי מי שמאמינים... באו להחליף את הרשות. תודה באמת, חבר'ה, טוב לראות אתכם כאן. ותודה לקיר יואב. לקיר יואב, כמובן. דרך אגב, אז שתדעו, קיר יואב גם התעדבו מאוד מאוד לעזור לנו בארגון של הפסטיבל. אוקיי, ואנחנו עכשיו בדיוק גם היום דבר גם גל, ויש כאילו, יש גם עזרה מהצד הזה, אז תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. לא נמכר, בחפירה. לא נמכר, לא נמכר.